שלום, ברוכים הבאים לכפר הפסטורלי צור הדסה, הכפר המתפתח ללא אלימות. מולכם תוכלו לראות את שכונת הרכיתות. רגע, אל תצלם את זה, זוז אחורה. אמרתי לך לצלם את זה. שונא אלימות. יאללה, עכשיו צלם. בוא. כמו שאמרתי, אתם יכולים לראות שכונת הר קיטרון. יא מניאק, זה חבר שלי, יא מניאק.